ערן ראובנוב נחשב לאחד המומחים המובילים בישראל בתחום הנדל"ן היוקרתי והפרויקטים הבוטיק. ערן בעל ניסיון עשיר ומגוון בתחום וידע רב בכל הקשור לנדל"ן יוקרה, השקעות נדל"ן וליווי עסקאות נדל"ן מורכבות. מוניטין מהשורה הראשונה. לערן ראובנוב מוניטין רב בקרב לקוחותיו כמומחה נדל"ן אמין, מקצועי והוגן. רבים מתייעצים עם ערן לפני החלטות נדל"ן חשובות וסומכים על ידע וניסיונו הרב. ערן נותן מענה מקצועי ברמה הגבוהה ביותר. שירות אישי ומסור. אחת הסיבות להצלחתו של ערן הוא השירות האישי והמסור שהוא נותן ללקוחותיו. ערן מלווה כל לקוח בצמידות ונותן ייעוץ אישי ומותאם. ניסיון ומומחיות מוכחים בתחום הנדל"ן. ותק של למעלה מ-15 שנה בתחום. ערן פעיל בתחום הנדל"ן כבר למעלה מ-15 שנה וצבר ניסיון עצום במהלך השנים. הוא השתתף וליווה מאות עסקאות נדל"ן מורכבות מסוגים שונים. בקיאות מוחלטת בשוק הנדל"ן. ערן מכיר היטב את השוק ויודע לאתר הזדמנויות עסקיות מצוינות עבור לקוחותיו. הוא מעודכן בכל המתרחש בענף הנדל"ן. רשת קשרים נרחבת בתחום. לערן רשת קשרים ענפה עם גורמי מפתח בתחום הנדל"ן היוקרתי. קשרים אלה מקינים לו גישה למידע בלעדי. ערן ראובנוב, שירות מקצועי שאין שני לו. יחס אישי ומסור. ערן מעניק תשומת לב אישית ומסורה לכל לקוח. הוא זמין בכל שעה ועונה לכל שאלה במהירות ובמקצועיות. מקצועיות ללא פשרות. ערן שמדגש על מתן שירות מקצועי ברמה הגבוהה ביותר. הוא לעולם לא מתפשר על איכות השירות ללקוחותיו. יושרה והגינות מוחלטת. ערן מתנהל ביושרה, שקיפות והגינות מוחלטת. הוא תמיד שם את טובת הלקוח בראש סדר העדיפויות. שאלות ותשובות נפוצות אודות ערן ראובנוב. שאלה: מדוע כדאי לבחור בערן כמתווך נדל"ן? תשובה: ערן הוא מומחה נדל"ן עם ניסיון רב שנים, ידע נרחב ורשת קשרים ענפה בתחום. הוא נותן שירות אישי, מקצועי והוגן, תמהיל שקשה למצוא. שאלה: האם ערן גובה עמלות גבוהות עבור שירותיו? תשובה: לא, ערן גובה עמלות הוגנות וסבירות ביחס לשירות המעולה שהוא נותן. העלות משתלמת בהחלט. שאלה: כיצד ערן יכול לעזור לי למצוא את הנכס המתאים? תשובה: ערן לומד לעומק את צורכי הלקוח ומאפייני הנכס הרצויים לו ואז מאתר עבורו את הנכס המושלם ביותר. סיכום וקריאה לפעולה. ערן ראובנוב הוא הבחירה הטובה ביותר עבור כל מי שמחפש ייעוץ וליווי נדל"ן מקצועיים. ערן מספק שירות מעולה ואישי לכל לקוח. לייעוץ ראשוני ללא